טוב, אנחנו מדברים הרבה כאן בתוכנית על הכוח של בגץ לבטל חוקים והמתיחות בין הרשות השופטת לרשות המחוקקת, ומהקרב הבלתי נגמר הזה אפשר לעשות סרט או לפחות ספר. טוב, זה לא רק דימון לסרט, למי שטעה, אבל זה דימון אפשרי לספר, נכון? עורך הדין שמחה רוטמן, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. אתם מובילים בעצם בימים האלה קמפיין, גם תכף נדבר עליו, של פרויקט לכתיבת ספר על בגץ. מה יהיה בספר הזה? כבר יצא פרק לדוגמה, אפשר לחפש ולהתרשם גם אצלנו בפייסבוק ובאתר, אבל בגדול אנחנו מנסים להסביר לציבור הישראלי ש... מודע, אני חושב שהמודעות בשנים האחרונות לבעייתיות במערכת השיפוטית של מדינת ישראל ועד כמה היא מתערבת בהחלטות השלטון הולכת וגדולה, אבל אנשים עדיין לא מבינים, אומרים, אוקיי, בסדר, אתם מתעסקים במי יחליט, איפה זה פוגש אותי, איפה בסופו של דבר... זה נראה רחוק, לא מובן, מה זה נוגע אליי, עוד דיון בבגץ, פחות דיון בבגץ? אז הנושא למשל של המסתננים, שעלה לאחרונה לכותרות, אני חושב שכבר יותר מבינים. הפרק לדוגמה שעוסק בחברי הכנסת הערבים שנכנסו לכנסת בחסות בגץ, מסביר, אנחנו ראינו את זה בזמן האחרון במיוחד, ואנחנו יודעים שחברי כנסת שנכנסו לכנסת ישראל בחסות בגץ, בניגוד לחוק היסוד שחוקקה הכנסת, היו מעורבים גם בפעולות ממש של ריגול ועבירות להבריח טלפונים למחבלים בכלא. ואנחנו, הספר גם יעסוק במחירי הדיור, אנחנו נראה איך סוגיה אחר סוגיה, העובדה שבית המשפט העליון בעצם מכריע בסוגיות עם הרבה מאוד סמכות, אבל עם מעט מאוד אחריות, בסופו של דבר הופכת את הבחירה שלנו לכנסת ולממשלה, לבעייתית. שזה המרכיב העיקרי, אתה אומר, בספר, המוטיב המרכזי הולך להיות בספר הזה, שאתה אומר בעצם איך הדמוקרטיה שלנו יצרה מין מצב כזה, שבו שופטים שלא נבחרים על ידי הציבור, בעצם הם אלה שמקבלים את ההחלטות הכי משמעותיות כאן. זה באמת הנקודה המרכזית. אולי זה גם נובע מחולשה של הממשלה, של ראש הממשלה, של הרשות המחוקקת? זה בוודאות נובע מחולשה, זה גם מזין חולשה, זאת אומרת, זה מעגל שמזין את עצמו וחייבים לשבור אותו באיזשהו מקום. פסקת ההתגברות שמדברים עליה בשבועות ובחודשים האחרונים, היא אולי דרך של לחתוך את המעגל השוטה הזה שחוזר על עצמו, זה מעגל שמזין את עצמו. חברי הכנסת מחוקקים ביותר חוסר אחריות היום, כי הם יודעים שבית המשפט לפעמים יוציא להם את הרמונים מהאש, והם לא צריכים לשלם מחיר פוליטי ולקבל החלטות פחות פופולריות. הממשלה לא מבצעת חוקים שהכנסת מחוקקת, כי הם יודעים שבית המשפט העליון יעצור אותם במקום הנכון. ובסופו של דבר, בית המשפט פוסל חוקים, ולא מחזיר את הגלגל ואומר לכנסת, תחליטו, ומה שאתם תחליטו זה מה שיהיה, תגלו בגרות ואחריות. וכל המעגל הזה גורם לזה שבסופו של דבר ההצבעה של הבוחר הישראלי והנה מזדמן לנו ממש במקרה, או שלא במקרה, הדיון שהתרחש ממש היום בבגץ בסוגיית חוק ההסדרה, והדרישות לפסול את החוק הזה, הבקשות לפסול את החוק הזה. שם אני ירדתי מקורסת הפרשן בתנועה למשילות ודמוקרטיה, ושם גם, מאחר אני גם עורך דין, אז שם הצגתי בתיק, בלי קשר לתנועה למשילות ודמוקרטיה, הצגתי את המועצה האזורית מטה בנימין, בעניין חוק ההסדרה, ובאמת שם עלה בדיון, בדיוק הנקודה הזאת עלה ש... הכנסת באה אחרי שנים רבות שהיא נתנה לרשות המבצעת, לממשלה, אפשרות והזדמנות להסדיר את הסוגיה שאין מחלוקת שצריך להסדיר אותה. כל הנוגעים בדבר חוץ מהעותרים כמובן. אבל היועץ המשפטי לממשלה, בית המשפט העליון בכמה הזדמנויות קרא לממשלה להסדיר את הנושא. מדובר באנשים שגם דוח טליה ססון שעסק בנושא, אמר שהגיעו למקום בתוצאה משליחות, ממסרים מאוד ברורים מממשלות ישראל השונות, וצריך להסדיר, נוצרה מצוקה אנושית, והממשלה לא מסדירה, היועץ המשפטי, יועמ"ש איו"ש, המינהל האזרחי לא מסדירים, באה הכנסת ואומרת, אם אתם לא מסדירים, אנחנו נעשה את זה בחוק. ואז מגיעים לבגץ, ובגץ אומר, למה אתם עושים חוק? למה שהיועץ המשפטי לא יסדיר? מחזיר את הגלגל שוב לאחור, כאשר היועץ המשפטי אומר, אני לא יכול לעשות זה בגלל בגץ, וחזרנו לאותו מעגל. לפחות בעניין חוק ההסדרה, רק בגצים בעניין הזה רק דיון, אין עדיין כמובן החלטה. אין עדיין החלטה. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה שבאת אלינו. טוב, נמשיך ללוות את הפרויקט הזה של הספר. תודה רבה לך.